לשתות, למחוק להם הכל. לא מים, לא חשמל, לא אוכל, לרסס אותם באוויר. אני לא יכולה לדבר איתך, מר ביבי נתניהו. די! אין לנו כוחות לסבל הזה. מה קורה פה במדינה? מה? אני רוצה את הילד שלי. אני רוצה שתעזרו לי למצוא את הילד. איך קוראים לו? עוז עזרא בן רחל והחברה שלו. עוז בן 24 והחברה שלו בת 23, קוראים לה נעמי. אני כבר לא יודעת מה להגיד. איפה הם היו? תספרי לי, הם היו במסיבה? הם היו במסיבה. אתמול בשעה 6:45 הוא התקשר לבת שלי בווידאו, הוא אומר לה, אני פגוע ביד, פצוע, יש פה ירי, מחבלים, יש לי ירייה ביד ובחזה. ואחרי כמה דקות באו אליהם המחבלים, אמרו להם, יש לכם נשק? וזהו, ולא שמעו ממנו כלום. יש לי את הסרטון, הבת שלי שריטה. הוא והחברה שלו נהדרים, אף אחד לא נותן לנו אינפורמציה.